כתוב לנו בפרשה על יוסף הצדיק, יוסף הוא השליט. הוא השליט על ארץ מצרים. יוסף הצדיק הוא שורד תלאות שהם לא הגיוניים בכלל, שהם מעל הטבע, חסרי היגיון. איך הצליח לעשות את זה יוסף הצדיק? אומר רבנו נתן שהיה ליוסף הצדיק ענווה בבחינת ונחנו מה, כמו שאמר משה רבנו. ולכן הוא זכה ויוסף הוא השליט, הוא המשביר, הוא השיבר של כל העולם כולו. ודווקא בזכות זה שהוא ביטל את עצמו והוא הרגיש בשפלות שלו, הוא זכה למה? נמשך עליו ברכה ותוספת שפע ורוב טוב, בבחינת מי שהוא קטן הוא גדול. ככה כותב רבי נחמן מלכות אורלה. מישהו קטן, הוא נראה קטן, אבל הוא גדול. הפך הענווה זה הגאווה. אדם שמתגאה ולוקח לעצמו גדולה, בסוף הוא מפסיד. למה? כי כל מי שמתגאה, אומרים רבותינו, החוכמה מסתלקת ממנו. הגאווה היא מסלקת לך את השכל. השכל הולך הצידה. רבי נחמן מדריך, איך אפשר להקטין את הגאווה? ואומר, כשפוגעים באדם ולא עונים בחזרה, הביזיון הזה זה כפרת עוונות בשבילך. ולכן, עיקר התשובה כותב בליקוטי מוהר"ן, שישמע אדם ביזיונו וישתוק. השתיקה מתארת את האדם. על ידי זה שהיא מבטלת ממנו, חותכת ממנו עוד חתיכה של גאווה. זה השתיקה. מה כל כך גרוע במידת הגאווה? השכינה מסתלקת, השכל מסתלק. מה כל כך גרוע במידת הגאווה? הגאווה זה שורש החטא. היא מרחיקה את האדם מהקדוש ברוך הוא. היא מסלקת ממנו את ההשגה של הקדוש ברוך הוא. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה מתגאה, אתה כל כך מתנפח, שאתה תופס את כל המקום, ואז אין לי מקום. אני ואתה לא יכולים לדור בכפיפה אחת. אין מקום, תפסת את כל המקום. זה מידת הגאווה. הרבה טועים וחושבים שהביזיון זה עונש. ככה הם חושבים, אבל זה טעות. מטרת הביזיון זה לנקות ולתאר את האדם מהחטאים שלו. ורק מי שמאמין בזה, הוא יכול לקבל את הביזיון בתור מתנת שמיים. ואז יש סיכוי אולי, כשמבזים אותו, הוא יצליח לשתוק. קבלת הביזיון בשתיקה מביאה להכנעה, ענווה, הביטול של הדבר הזה שנקרא אגו, חרטה על האדם, על המעשים שלו, ומכאן הדרך סלולה לעשות שינוי ותשובה. רבי נחמן אומר שיצרה עובד קשה, שאדם לא יסכים לקבל ולהרגיש את הביזיון. למה? כי הביזיון זה עיקר התשובה, ולכן בן אדם לא יכול לשתוק. יצרה לא נותן לו, אל תשתוק, תראה מה הוא אמר לך, תגיב לו, תענה לו. אם אתה תשתוק, אתה תציל את עצמך, תציל את כל העולם כולו, ואתה תעשה תשובה. ושתמורת השתיקה הזאת, כותב רבי נחמן, תיאור וזיקוך האדם, הוא מתאר את האדם, וזה הדרך לזכות בישועות. תשאלו את מי שהסכים פעם, תשאלו בן אדם שביזו אותו והוא שתק, תשאלו אותו מה הוא קיבל בשביל זה, איזה שכר עצום הוא קיבל מזה. אנא בדיד העובדה, אני אספר לכם בהזדמנות. הקדוש ברוך הוא אוהב את הבנים שלו אהבת עולם, ואין ספק שאם הקדוש ברוך הוא מביא לאדם ביזיונות לאדם, זה במטרה, מטרה אחת, להעלות אותו מדרגה לתרגה, ועד שיגיע לתיקון השלם שלו, וזה התכלית של החיים שלו. כמה סבלנות וכוחות נפש צריך כדי לא להגיב ולהתנגד לביזיון. מבזים אותך, משפילים אותך, צועקים עליך, וצוחקים, אבל אומר רבי נחמן, שזה הדרך היחידה להיכנס לקדושה. כי ככה הקדוש ברוך הוא בודק את האדם. האם יש לו רצון אמיתי להתקרב אליו או לא? אם אתה שותק, אתה רוצה להתקרב אליי. זה דבר גדול. יצרה נמצא, איפה יצרה? דוד המלך אומר, ליבי חלל בקרבי. אומר, יצרה נמצא בחלל הלב השמאלי. יש צד ימני, צד שמאלי, הוא נמצא בצד השמאלי. וכשאדם שומע את הביזיון שלו ומוכן להיכנע לו, הוא מתאר את הדמים האחורים שנמצאים בחלל הלב השמאלי, ששם בחלל הלב השמאלי זה משכן היצר והתאוות. הוא מתאר אותם. וכשאדם מתבזה, מה קורה לבן אדם שהוא מתבזה? אתה חברה ואתה סומקה והיא תחברה. הפנים שלו במקום הם מתחילים לעדים ואז הם נהיים לבנות. הוא מחביר. למה? כי אדם עוזל מהפנים שלו, והדבר נחשב כאילו רצחו אותו. רצחו אותו ממש בפועל. זה נקרא ביזיון. ברגעים האלה השתיקה של האדם, שהוא הסכים לעשות בבחינת וידום אהרון, מביא לתארה שלו ולניקוי של הלב שלו. פעולת מיעוט אדם בחלל הלב השמאלי נחשבת, כאילו האדם, מה עושה עכשיו? הוא מקריב קורבן. את מי הוא מקריב קורבן? את היצר הרע. הוא זובח את היצר הרע, ליבי חלל בקרבי, זהו, ניקיתי. עשיתי ניקיון, עשיתי טיור, עשיתי מקווה. הקדוש ברוך הוא מפיל לאדם חללים, כמו שכתוב, דום להשם והתחולל לו. וככה כל ביזיון שאדם מקבל, הוא חותך עוד חתיכה מהיצר הרע, עד שהוא מצליח לגמור אותו בשלבים, כי את היצר הרע אי אפשר לנצח במכה אחת, אין דבר כזה, רק בשלבים. השתיקה היא לא קלה, האדם מרגיש שהוא נקרא לחתיכות. נקרא לחתיכות והוא רוצה להתנגד לביזיון. תראו היום מרוב שלא שותקים, יוצאים סכינים כבר, בכבישים, בכל מקום. ברגעים האלה האדם מחזיר לקדוש ברוך הוא את המלכות שלו, והוא מצליח לבטל עוד חתיכת של אני אמלוך, לטובת הכבוד של הקדוש ברוך הוא. וככה הוא מוכיח שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא ולא עובד את עצמו. ריבונו של עולם, אני שותק בשבילך. אתה מחזיר עוד חתיכה לקדוש ברוך הוא. עבודת המידות
זה מתנה לכל החיים. כי אין לו לאדם אפשרות להשתנות ברגע אחד. וההצלחה תלויה בתפילה ובקשת עזרה, כי לולא השם עוזרו, ככה אומרת הגמרא, לא יכול לו. אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך, אתה לא יכול ליצר הרע. יצר הרע הזה זה מלאך, מלאך בטטה. אם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך, לא יעזור לך, אתה לא תצליח. הדרך היא קשה ומתישה. אבל אומר רבי נחמן, אין שום יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כלל. יש אור באופק, רק תתחיל, ואתה עוד תזכה לראות שהישועה שלך היא בוא תבוא. תארת הלב ממידות לא טובות, היא מכניסה ללב הכנעה ושמחה, שמרפים ומצמיחים את נפש האדם. בן אדם נהיה רגוע. ברגעים האלה האדם מרגיש שלא מגיע לו כלום. ורק אז מה קורה? הלב שלו, כשהוא מרגיש שלא מגיע לו כלום, מה קורה ללב שלו? אנחנו בחנוכה. הוא פנוי להודות לקדוש ברוך הוא על כל המתנות שהוא קיבל בחיים שלו. אני לא מגיע לי כלום. איך קיבלתי את זה ואת זה? ריבונו של עולם, תודה רבה. תודה רבה לך השם. ההודיה מקרבת את האדם לקדוש ברוך הוא, היא נותנת לו דלק. היא מאפשרת לו להמשיך לעבוד על המידות שלו, ומי שמוכן להתחיל לתאר את הלב שלו, הוא לא מוותר לחיבור וקרבת אלוקים שהוא מרגיש, כי הם מביאים שמחה ואושר אמיתי, וזאת הדרך, היא מובילה את האדם לחירות האמיתית שלו. אנחנו בפרשת מקץ. למה היא נקראת פרשת מקץ? קץ שם לחושך. מקץ זה גם מלשון יקיצה. זה התעוררות. יוסף הצדיק עבר בחיים שלו תקופות קצרות וארוכות, מאתגרות וקשות של מה? של חושך. עוד חושך ועוד חושך. חוטפים אותו, זורקים אותו בבור, מעבירים אותו מיד ליד. הוא מגיע למקום של אשת פוטיפר, והיא משגעת אותו והיא רוצה להכשיל אותו. בסוף מעלילים עליו עלילה, זורקים אותו בבית סוהר. הוא נמצא שם 9 שנים, 12 שנה, נמצא שם כל כך הרבה. אבל אומרים רבותינו, גם לחושך יש קץ. גם לדבר הזה שנקרא חושך יש סוף. קץ שם לחושך, ודווקא מתוך החושך מאיר אור גדול. דווקא שבן אדם נמצא בחושך, אחרי זה שהוא רואה נקודה של אור, הוא רואה אור גדול. הקדוש ברוך הוא מבקש שתקרא את הפרשה, ותבין ממנה שכך הוא מנהל את העולם שלו, אבל הוא מבקש שתהיה כמו יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, מה היה לו? את מידת הביטחון. מידת הביטחון. הביטחון בהשם, הוא משנה את הכללים של המשחק של החושך. בכוח שלו להפוך את הרגעים של החושך לאור גדול. בדיוק כמו שנהג יוסף הצדיק. למה? כי בכוח הקיבי. מה זה קיבי? קווה אל השם חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. גם הפעם, גם בהתחלה וגם בסוף. בכוח הזה של התקווה שיש לך לקדוש ברוך הוא, אתה יכול להאיר כל חשיכה ואתה יכול להביא לישוע. החיים קשים, נכון? רק אבל ב-120 שנים הראשונות. אחרי 120 הם פחות קשים. אם עברת את ההתחלה, יהיה לך ברוך השם, בעזרת השם יותר קל בהמשך. אין דרך אחרת להתקרב לקדוש ברוך הוא. רק ככה. לפני שירדה הנשמה של האדם לעולם, הראו לה את מה שהיא תעבור בעולם הזה. והיא הסכימה. היא גם חתמה על זה. כמו שכתוב, נפשי התחננה בעבור זה. היא לא רק חתמה, היא התחננה לחתום. כן, כן, אני רוצה את המסלול הזה. כל אחד יש לו מסלול בחיים של קשיים. למה ככה? כי אתה רצית. הנשמה שלך התחננה, ריבונו של עולם, זה מה שאני רוצה. הנה אני חותם, אני רוצה את המסלול. איך האדם יחזיק מעמד בביזיונות שהוא מקבל? הוא יחרות על הלוח של הלב שלו, שכל ביזיון מקדם אותו עוד מדרגה לתיקון השלם שלו. זהו, זה רק בשבילך. זה רק לטובתך. רבי נתן אומר בליקוטי הלכות דבר נפלא. יוסף הצדיק סלל את הדרך ונתן כוח לדורי דורות. לעמוד בניסיונות וביזיונות. הוא הוכיח למה שזוכים בסוף. מה זוכים בסוף? ויוסף הוא המשביר. הוא השליט על כל העולם כולו. יוסף רבותיי בתקופה שלו, הוא היה פוטין והוא היה ראש ממשלת ארצות הברית. הוא היה, כל העולם היו מגיעים ליוסף הצדיק. בזכות מה הוא זכה לשלוט על כל העולם כולו? בזכות הביזיונות. רוצה להיות המשביר? אז תתחיל לשבור את המידות שלך. אתה רוצה להיות משביר כמו יוסף? תשבור את המידות שלך. ומה יקרה בסוף? מה כתוב על יוסף הצדיק? וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו וגם ביד שלך. אם אתה תשבור את המידות, אתה תהיה כמו יוסף המשביר, והקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע ברכה והצלחה.